הזאת. סאמר, בבקשה. סלאם עליכום. שמי סאמר עתמני, ואני מכפר קרה. בהכשרתי יש לי תואר ראשון בעבודה סוציאלית, תואר שני בקרימינולוגיה. למדתי וגרתי 10 שנים בירושלים. בעבר עבדתי כמנהל מרכז יום למכורים לסמים במזרח העיר, שזה היה שייך לעיריית ירושלים. בשנת 2000 חזרתי לכפר, ומשנת 2000 עד 2010 עבדתי כקצין מבחן למבוגרים. פרשתי והקמתי עסק עצמאי, שהוא המרכז היחידי בחברה הערבית, שזה שירותי אבחון וטיפול עוברי חוק. אני כותב חוות דעת לערכת מסוכנות על עוברי חוק לבתי המשפט. ובאותה שנה שפרשתי משירות המבחן, אמרתי אני רוצה להגיע לממש חלום ישן שנולד עוד בתקופה שגרתי בירושלים. זה לעסוק בחינוך לחברה משותפת. אז הגעתי לגבעת חביבה, שזה מקום שמאוד מוכר באזור שלנו. עבדתי כשנה כמנחה בתוכנית מפגשים שמפגישה תלמידים יהודים וערבים. בשנה השנייה הפכתי למנהל שותף של התוכנית. ובשנה השלישית הגעתי עם רעיון שהגיע הזמן שנקים מחלקת חינוך בגבעת חביבה, שתחנך לחברה משותפת, ואולי יזדמן לנו אחר כך מיר לדבר מה זה חינוך לחברה משותפת וחינוך לחיים משותפים. אז כן. היום אני מנהל מחלקת חינוך, מנהל שותף. תודה רבה לסאמר. אז אני רוצה להציג את עצמי, אבל במקום שאני אציג את עצמי, שמי מאיר אלרן, אני רוצה להציג את הרעיון שמאחוריו אנחנו מתכנסים כאן היום במושב הזה. והרעיון הוא כזה, אנחנו במכון למחקרי ביטחון לאומי עוסקים באיומים ובהזדמנויות. בדרך כלל המכון שלנו עוסק באיומים חיצוניים, בבעיות ואתגרים חיצוניים. אבל אנחנו בשנים האחרונות הבנו יותר ויותר שיש לנו גם כן בארץ שלנו הרבה מאוד בעיות פנימיות, בעיות חברתיות, בעיות כלכליות. הייתי אומר ששתי הבעיות העיקריות שיש לנו לדעתי שלי בזירה הפנימית שלנו נידונות כאן בכנס הזה. הראשונה נידונה קודם לכן בפאנל אחר שעסק בערכים ובמוסר בהתנהלות שלנו, שזו בעיה לא פשוטה במדינת ישראל, והיא קשורה בצורה די ברורה לנושא השני החשוב בעיניי, וזה הנושא של היחסים בין היהודים ובין הערבים בישראל. צריכים לזכור שכל אדם חמישי בישראל הוא ערבי, אוקיי? והשאלה הגדולה היא איך אנחנו חיים ביחד. האם אנחנו יכולים לחיות ביחד? האם איננו יכולים לחיות ביחד? זו הסיבה למה אנחנו נמצאים, הקמנו במכון למחקרי ביטחון לאומי תוכנית מיוחדת שעוסקת לא באוכלוסייה הערבית, אלא ביחסים שבין האוכלוסייה הערבית לאוכלוסייה היהודית. כי אנחנו רואים שיש כאן נושא שהוא רגיש מאוד, בעייתי מאוד, אבל חשוב מאין כמוהו. וזו הסיבה למה אנחנו מקיימים את המפגש הזה. ואני רוצה באמצעותכם, ובאמצעות אמל שאני מקווה שהיא תגיע בדקות הקרובות, לחשוב ביחד איתכם על הנושא הזה שאתה דיברת עליו סאמר, הנושא של עבודה משותפת או שיתופיות. אני רוצה להתחיל איתכם בנושא של הזהויות, אוקיי? אז אני רוצה לשמוע מכם, קודם כל, שני דברים, אולי שתי שאלות באחת. אחת, האם בכלל שאלת הזהויות היא שאלה חשובה? והשאלה השנייה היא, איך אתם מגדירים את זהותכם שלכם בתוך המדינה שבה אנחנו חיים ביחד? אז אולי נפתח איתך, סאמר, ואחר כך נעבור. לדעתי זו שאלה מאוד מאוד חשובה. ותסביר לנו כמובן למה. ואני אסביר, ואני אדבר על עצמי. ובאמת אני מודה על הבמה, מאיר. אבל אני רוצה להתחיל לספר לך סיפור קצרצר. בבקשה. שדרכו אולי תבין את העיסוק היומיומי שלי בשאלה של זהויות. בתחילת ספטמבר זכיתי לפרס מממשלת אוסטריה על חינוך לחברה משותפת. לפני שנתיים, 3 שנים בעצם, אמרתי בכדי ליצור שינוי בטווח הארוך במדינת ישראל בין יהודים וערבים, חינוך לחברה משותפת הוא צריך להיות חלק בלתי נפרד ממערכת החינוך. היום במדינת ישראל רק 10% מבתי הספר מקיימים מפגשים כאלה ואחרים ביחד. היהודים, ערבים? בין יהודים וערבים. אוקיי. שזה אחוז מאוד מאוד נמוך, ולרוב זה חוויה חד פעמית למפגש חד יומי או דו יומי מקסימום. אז אני באתי ואמרתי, עם כל הכבוד
לדבר הזה הוא עדיף על כלום במציאות של הפרדה מוחלטת וטוטלית במערכת החינוך, אבל בכדי ליצור את השינוי המיוחל במדינת ישראל, חינוך לחברה משותפת וחיים משותפים, הוא צריך להיות מובנה במערכת החינוך של מדינת ישראל. זה אומר שתלמיד מגיל הגן עד התיכון ישתתף, יפגוש, יעשה לימוד משותף בשלל תוכניות. ובאתי, ביטחתי דבר מאוד פשוט באזור ועדי ערה ומנשה, שראשי הרשויות באו, אימצו את האסטרטגיה החינוכית האזורית. ראשי הרשויות הערביות. ערביות והיהודיות. אוקיי. יש לנו פרויקט שנקרא שותפות בין קהילות, שראשי הרשויות חתומים על אמנה של שותפות, Sustainable Corporation. ואני באתי עובד מול מנהלי מחלקות החינוך היהודיות והערביות, והתוכניות שלנו מתחילות להיות מיושמות באזור הזה מגיל הגן, עד התיכון. אוקיי, אז על הדבר הזה זכיתי פי פרס, וזה מאוד חשוב. קודם כל, כל הכבוד, תודה רבה, ומברו כמובן על הפרס החשוב. תכף נדבר על הפתרונות, אבל עוד איך, כמה מילים לגבי הנושא של הזהות. בדיוק. אז אני נסעתי לקבל פרס, ואני יצאתי לאוסטריה כשגריר מדינת ישראל, כמישהו שמוביל עשייה חינוכית בין תלמידי ישראל היהודים והערבים, וזכיתי להערכה וכבוד וקיבלתי את הפרס. שגרת ישראל באוסטריה, גברת טליה לדור שפרר, עשתה ארוחה לכבודי והגיעה לטקס הענקת אות ההוקרה. אבל שחזרתי, יצאתי כשגריר מדינת ישראל ונסעתי עם מנכ״ל גבעת חביבה, שחזרתי לנמל התעופה בווינה, ישר אמרו לי יניב, שהוא מנכ״ל גבעת חביבה, אתה תישאר כאן ואתה תבוא אלינו. מה זה בעצם אומר? אתה יצאת כשגרין מדינת ישראל, אבל עכשיו אתה ערבי. והדבר הזה, אני השתמשתי בדוגמה הזאת לסימנטיקה, שכל הזמן אתה נע ומתנייד בדבר הזה. אתה אזרח מדינת ישראל, אבל בהמון תחנות, בהמון רגעים, בהמון מקומות, אתה הערבי, אתה המאיים, אתה המסוכן, ואני לא רוצה להגזים, במובנים מסוימים אולי אתה האויב. אז העיסוק שלי כסמר, בשאלה הזאת הוא יומיומי. אני רוצה ליצור אזרחות משותפת שתהיה מבוססת קודם כל על קבלה הדדית של זהותו ולאומיותו של כל אדם, שתהיה בה שותפות בקבלת החלטות, שתהיה בה שוויון בחלוקת המשאבים. זהות ישראלית אזרחית חדשה. אוקיי. תודה לך. לפני שאנחנו... לפני שאנחנו פונים אלייך, אבתיסאם, אני רוצה להמשיך את הקו שדיברת עליו ולספר לכולכם, וגם לכם בהזדמנות זו. אנחנו עושים את הסקר השנתי. ציפי ישראלי אתמול הציגה סקר שנתי לגבי הסוגיות השונות שעומדות על הפרק במדינת ישראל. ובין השאר, יש לנו שם קבוצה של שאלות שעוסקת בנושא שאנחנו מדברים עליו עכשיו, שמופנות גם ליהודים וגם לערבים, וגם ליהודים וערבים ביחד. רציתי לחזק במידה מסוימת את מה שאתה אומר מהניסיון האישי שלך, באיזשהו נתון שאני חושב שצריכים לדעת אותו, להבין אותו, ואולי לפעול בהמשך לו. שאלנו, איך הרוב את היהודים, איך אתם, כלומר, הרוב היהודי רואה את הציבור הערבי? 24%, כלומר, כל רביעי, רואה את הערבי כאויב פוטנציאלי. זאת אומרת, זה לא רק שבשדה התעופה. 41% רואים אותם, מה שאנחנו כתבנו בשאלה, בחזקת כבדהו וחשדהו. זאת אומרת, עם כל הכבוד, גם חושדים בך. אתם תעשו את התוספת של 24 ועוד 41. 30% בלבד, מישהו יגיד אולי איזה מספר גדול, תגידו אתם, מתייחס אליהם כאזרחים שווי זכויות. אוקיי? 30%. אוקיי? ועוד 4, יש להם כל מיני רעיונות נוספים שאני לא רוצה להדגיש אותם. כן? יתר על כן, כשנשאלו יהודים על מה צריכה הממשלה לשים דגש ביחסה לאזרחים הערביים, התשובה הייתה ש-40% מציעים להחריף את אמצעי הענישה נגדם. ראה מה שקורה בימים האחרונים, מה שהיה לנו בשבוע שעבר, והיום עם הבדואים, והיום מדברים גם על הדרוזים וכו' וכו'. 31% בלבד, זה קצת דומה ל-30% שדיברנו עליהם קודם, מעדיפים להציע שהממשלה תשווה את תנאי חייהם של הערבים לאלה של שאר האזרחים. ו-30% אחרים מציעים לא לשנות את היחסות לערבים, כלומר מה שהיה הוא שהוא יהיה. מצד שני, יש לנו כן בסקר נתונים לגבי איך הערבים רואים עצמם, אבל אני מעדיף לחכות ולשמוע אבתיסאם מה את אומרת על נושא הזה של הזהות,
מהעצמיות שלך, מהפנימיות שלך, מהחשיבה וההתפתחות שלך, בבקשה. וואו, טוב, המספרים לא כל כך מפתיעים. אני... צערי, כן, זאת המציאות שלנו. תראה, אני אקח אותך מאיר ואת הקהל של המכובדות והמכובדים שבחרו לשבת להקשיב לי ולנו, שאני פחות רוצה לקחת את השיח הזה לשיח של זהויות בשאלה לאומית. אני רוצה לקחת את זה לשאלה מגדרית, זהויות של מגדריות. אני בתור אישה שגדלתי בכפר, מוסלמי הדוק ושמרן ומשפחה די שמרנית, דתית, שידעה בבירור להתפלל לאלוהים, וחונכתי על ידי משפחה שהתפללה, והיא משפחה מוסלמית גאה, חינכה לליברליות ובמיוחד לחינוך של נשים ובנות בתוך המשפחה. גדלתי להיות כזאת, גדלתי להיות, להסתכל על המציאות שאני חיה בה ולבחור את המלחמה שאני רוצה להילחם אותה. והמלחמה שיש לי היא לא מלחמה נגדך כיהודי. המלחמה שלי, המאבק שלי, הוא מאבק מגדרי כאישה מול חברה גברית ופטריארכלית. ואני מדברת על חברה ערבית כחברה גברית פטריארכלית, גם החברה הישראלית. משל, חצי מהאנשים שנמצאים פה, רובם הם גברים, ורוב הדוברות, דוברים הם גברים, ואנחנו, זאת המציאות שלנו. ולכן אני בחרתי, האויב שלי הכי גדול הוא לא האויב היהודי, הוא ממש לא האויב שלי. הבן זוג שלי הוא יהודי, אני לא נשואה. אני מקיימת חיי משפחה ואהבה מדהימה בין ערבייה ויהודי חמוד לאללה, ויש לנו אפילו ילדה משותפת שהיא ממש סופר לא טרוריסטית ולא מחבלת, ואף אחד לא יכול לחשוד בה. אני בבית שלי יש את השותפות, אני יכולה לשכנע את כולכם פה שזה אפשרי, אבל אני לא הולכת לדבר על המשפחה שאחרי המון שנים השכלתי לשכנע את המשפחה הגרעינית שלי שזה אפשרי לקיים יחסים כאלה בתוך משפחה ולגדול ולגדל דור חדש בתוך מדינת ישראל, שהאויב הערבי הזה הוא יכול לחיות עם האויב האחר במרכאות, ולקיים חיים משותפים וחיי שוויוניות וכבוד הדדי. אני לא רוצה לשכנע אף אחד באמת שילך להתחתן פה עם ערבייה, או שאף ערבייה לא תתחתן עם יהודי, זה לשיקול שלכם. אבל אני רוצה להגיד, בתוך החברה הערבית, ועל זה אני רוצה לדבר, וכל אחת גם תסיק את המסקנות שלה לגבי שאר החברות, ובמיוחד השיוך שלה לחברה שממנה היא באה. אני חושבת שבתוך כל חברה שלנו, במיוחד בחברה הערבית, המאבק של נשים ערביות הוא מאבק יומיומי. לא בזה שהיא יוצאת באוטובוס והיהודי יחליט אם היא תעלה לאוטובוס או לא. אני מאוד מקווה שלא נגיע לשלב הזה. האישה הזאת היא צריכה להילחם על הקיום שלה, על הזכויות שלה, על השוויון שלה, על הזכות שלה להגיד מה שהיא רוצה בתוך הבית קודם כל, וללחם בתוך חברה שמה לעשות, היא חברה שהשינוי שיקרה בה הוא מאוד איטי, במיוחד שיש איום מאוד גדול מצד המדינה. ברגע שהמדינה לא מכירה בזכויות של האזרח, כי אזרח זה לא משנה מה השיוך המגדרי שלו, יש לאישה הערבית בעיה מאוד גדולה, היא צריכה לפרוץ בעצם שני מחסומים. המחסום הראשון זה להתגבר על ההיררכיה בתוך המשפחה, על הפטריארכליה בתוך המשפחה, ומצד שני היא צריכה גם להתמודד עם היותה ועם הזהות שלה כערבייה ובתוך מדינת ישראל שמעכבת אותה. אני כאבתיסאם היום, אני אומרת היום, לאור במיוחד, אני אומרת לך מאיר, אני יכולה להצביע על הרגע שקרה כאן במדינת ישראל שסע מאוד גדול, וזה המלחמה בעזה, עופרת יצוקה. לא עופרת יצוקה, הקודמת. כן, עופרת יצוקה, אחר כך זה צוק איתן. שם היה שבר מאוד גדול ואני יכולה לראות אותו ביני... לא תסביר לנו למה? אני חושבת שמשהו קרה במלחמה, ואני לא רוצה לדבר על המלחמה, אבל אני רוצה להגיד... על השבר דברי. על השבר. אני פתאום ניצבתי מול סיטואציה, אני בדיוק הוצאתי לאור איזה סרט מאוד אישי על בזוגיות שהייתה לי עם בחור קנדי יהודי שהגיע לארץ, והחלום שלו היה להתחתן עם בחורה יהודיה כשרה. מצא אותי, אהב אותי, ואני לא כשרה, יכול להיות, כן, לא. בקיצור, אני מוצאה סרט לטלוויזיה, ואני פתאום...
וניצבת גם מול מלחמה, והשבר הכי גדול שקרה שם, שהייתי צריכה בעצם לבחור, האם עכשיו אני נאבקת על הזכות הבחירה שלי כאישה, בתוך חברה שאני אומרת להם, רגע, הגוף שלי הוא שלי, האישיות שלי היא שלי, אני אחראית את מי אני אוהבת, ועם מי אני רוצה לישון בלילה, ועם מי אני רוצה לקום בבוקר. זאת מלחמה שהיא לחלוטין מוצדקת בתוך כל חברה שנשים צריכות לקום, ולעשות את המלחמה שלהן, על הגוף שלהן, על מי שהן, על מה שהן מאמינות בו, ומצד שני אני גם צריכה ללחם את המלחמה של הערבייה בתוך מדינת ישראל, שהיא מתחילה בבירור ובהקצנה להגיד מה שאני מאיימת על, על הקיום שלה, על האזרחים שלה, אני סוג ב', אני גייס חמישי, ושמעתי המון קריאות, ולכן ניצבתי מול צומת, באמת, באמת צומת מאוד קשה, מאוד משמעותית, שהייתי צריכה לבחור, לא יכולתי בעצם ללכת רק להניף את הדגל ולהגיד, לא מעניין אותי הזהות הלאומית שלי, מעניינת אותי הזהות המגדרית. היה לי בלבול מאוד גדול, היה שסע מאוד גדול, לקח לי זמן להבין. בסופו של דבר היום אני כאבתיסם, אני מתנהלת בעולם הזה כמו אישה שנלחמת על הזכויות שלה. אני חושבת שברגע שנשים ערביות מבינות, וכל אישה בתוך החברה שממנה היא באה, מבינה שהכוח הוא בידיים שלנו על מנת לחולל פה את השינוי, ולהעצים את האזרחית הזאת שקוראים לה אישה קודם כל, ואחר כך אני חושבת אפשר לצאת ולנהל דיאלוג, דיאלוג סביב הזהויות הלאומיות המורכבות. תודה רבה על הדברים שלך, אבתיסאם. אוקיי, אנחנו שמחים לקבל את אמל ריחן למושב שלנו. אנחנו מצטערים שאיחרת, אבל טוב שהגעת, ותודה שהגעת. לפני שאתה תתייחס למה שאמרה אבתיסאם, אני נורא רוצה לבקש מאמל, אנחנו עשינו כאן איזו היכרות, וגם סאמר וגם אבתיסאם סיפרו בדקה וחצי על עצמם סיפור אישי, אבל עם משמעויות והשלכות זו. ספרי לנו מי זאת אמל ריחן. טוב, שלום לכולם. שוב, אני מתנצלת על האיחור, אבל שמי אמל, אני תושבת יפו. נולדתי בתל אביב, גם ההורים שלי נולדו כאן. אני מורה במקצועי, פעילה חברתית, ועכשיו אני בתנועת נשים עושות שלום. אני גם ממקימות התנועה, נשים עושות שלום, אחרי המלחמה האחרונה. הסיפור האישי שלי, שמלווה אותי כל כך הרבה שנים, כשנולדתי, אבא שלי קרא לי פלסטין. והייתי בבית ספר... זה היה שמך הפרטי? כן, כן, שם פרטי, הוא נתן לי פלסטין. אז הייתי למדתי בבית ספר פרטי, צרפתי. רק שנייה, אמל, שנייה, אני מבקש להפריע לך. כן. קיבלתי הודעה שמי שמשתמש בתרגום סימולטני צריך לעבור לשלוש. Channel 3, please. אוקיי? For the English version, channel 3, that's... I'm sorry about that. Just now? אוקיי, סליחה, אמל, בבקשה. אין בעיה, והייתי בית ספר, למדתי בית ספר פרטי, צרפתי, אחר כך לאבא שלי היה עסק, וכמובן, בגלל שהוא ערבי, היו לו הרבה בעיות עם עיריית תל אביב, ואז החליטו לסגור את העסק הזה. לא היה לנו קשה להמשיך ללמוד בית ספר פרטי, עברתי בית ספר ממשלתי, וכמובן שם הייתה בעיה שאמרו לו עדיף ומומלץ לשנות לה את השם. אז הייתה בעיה. בת כמה היית אז? אז הייתי בת שש. אוקיי, עד גיל שש הלכתי עם השם פלסטין על הראש. פלסטין, כן, זה מה שידעתי. ואז שינה לי את השם שלי והוא קרא לי עמל. עמל זה פירוש של תקוות. והוא אמר שהוא מקווה שיהיה פה בעתיד שלום, הוא יהיה מצב יותר נורמלי ושלא נצטרך לשנות עוד את השמות. ואני זוכרת שהייתי בכיתה ב' ואז נכנסה שם, הייתי בפנקס חיסונים רשום פלסטין ריחן. ואז נכנסה אחות וקראה, מי זאת פלסטין ריחן? אז אני אמרתי, אני. אז היא אמרה לי, איך קוראים לך? אמרתי לה, אמל. אמרה לי, למה כתוב פה פלסטין? לא רוצה לראות את השם הזה יותר, והיא מחקה את זה, ואז אני... הייתי מאוד עצובה וזה, חזרתי, אמרתי, למה? לא שיניתם גם את זה. עד היום זה שמור, ואני החלטתי ואמרתי לאבא שלי, למה זה קרה? כאילו, למה צעקה עליי וזה לא היה נעים? כאילו, למה קראת לי פלסטין בכלל? אני לא מבינה, אני הייתי כל כך קטנה. אז הוא אמר לי, כשתגדלי, את תביני. אמרתי לו, כשאני אגדל, אני אעשה פה הרבה דברים, שהסביר לי את הסיפור. הוא אמר לי, זה שם, כאילו, שם שזה יפה, זה שם יפה. אהבתי וקראתי. אז אמרתי לו, כשאני אגדל אני אעשה ואני מבטיחה שאני אעשה פה שינוי טוב. אז הוא אמר לי, את
ילדה, יהיה לך קשה. אמרתי לו, אני אגדל ואני אראה לך. היום זה מה שאני עושה, אני תומכת מאוד בקיום המשותף מזה שנים רבות, ואני עד היום אני בעד שלום, אני חושבת, אני לא מבדילה, אני אומרת אלוהים אחד, כולנו אחים ושווים, ואני מאוד מקווה שיהיה באמת פה שלום, ויהיה מצב יותר נורמלי שלא נצטרך לשנות לא שם ולא מקום. אמן ואמן. אנחנו בחלק השני של הפגישה שלנו, אנחנו קצת נעבור מהמישור האישי, החשוב מאוד, ואני מאוד שמח שפתחנו את העניין הזה בצד האישי, עם זוויות הראייה האישיות, קצת לרמה הלאומית. לא הלאומנית, אלא המדינתית נקרא לזה, המדינתית. אז בבקשה, סמי. אני רוצה קודם כל להתייחס לנתונים שלך, אבל גם להוסיף לך עוד נתונים. בבקשה. שהם מאוד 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 חשובים. וגם הם משפיעים על בנייתה של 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 זהות. אבל ברצוני להגיד שאנחנו החברה הערבית במדינת ישראל היא 20% מהחברה, אבל אנחנו מיוצגים בתקשורת המרכזית, ואני לא מדבר על מקומון או צהובון, תקשורת מרכזית אנחנו מיוצגים ב-1%, ולרוב ה-1% כתבים ואנשי תקשורת, אתה מתכוון? כן, okay. תקשורת מרכזית, ערוץ 10, 1, ערוץ 2, הארץ, ידיעות, מיוצגים ב-1%, ולרוב ה-1% הזה שאנחנו מיוצגים בו זה על אירועים שליליים. ואז מה נחרט בתודעה הקולקטיבית היהודית? שערבים הם כאלה וכאלה. שמראים לנו את חברי כנסת... וגם שמראים לנו כאילו נאומים של חברי כנסת מעל דוכן הכנסת, אבל הם לא מראים לנו מה קורה בתוך הוועדות. בנייתה של זהות אזרחית או זהות לאומית היא מאוד קשורה גם בסוגיה של שוויון זכויות. ואני רוצה לקחת אותך למדד היחסים של פרופסור סמי סמוכה. כל שנה הוא מוציא סקר כזה, ואני רוצה לקחת אתכם לתקופת שלטונו של ראש הממשלה המנוח רבין. הוא חקר את מדד בשנים האלה, והוא מצא נתונים מאוד מאוד מעניינים. שלפני תקופת שלטונו של ראש הממשלה רבין, אחוז גבוה מהערבים הישראלים הגדירו את עצמם כפלסטינים. בשנת 92, 93, 94, עד הרצחו בשנת 95, הוא מדד וראה שיש עלייה מובהקת בסקר שלו בזה שערבים ישראלים קוראים לעצמם ישראלים. ואז נשאלת השאלה, מה קרה? לראשונה במדינת ישראל, אזרחי מדינת ישראל הערבים התחילו להרגיש שהם חלק מהמשחק הדמוקרטי. התחילו להרגיש לאט לאט שווי זכויות. ואז בנייתה של זהות היא המון קשורה בשוויון זכויות ובקבלה שלך כאזרח. אני באופן יומיומי כל היום מתמודד מי אני ומה אני. ואני לא מתבייש להגיד, אני אדם פלסטיני וגאה בזה. אני אדם מוסלמי וגאה בזה. אני גאה בזה שאני ערבי וגאה בתרבותי ובשפתי ובמורשת שלי. יחד עם זאת, אני אזרח מדינת ישראל. ומה שמרכיב את סמר, יש בו המון מן הישראליות. היום אני אומר לך בוודאות, קל לי יותר לעמוד ולנאום בעברית שוטפת יותר מאשר בערבית. אני מרצה להרבה ארגונים מהעולם ולכל מיני ארגונים, אני עושה את זה או באנגלית או בעברית. אני מתנהג וקיבלתי המון תכונות מערביות שהן לקוחות מהחברה הישראלית. ואני למדתי את כל הדברים הטובים והרעים גם מהחברה הישראלית. אז אי אפשר לחיש שאין בי חלקים. אבל מתי כן אני יכול להגיד שאני ישראלי או שאני מתקרב לאזרחות של ישראלי? כאשר המדינה מתייחסת אליי בשוויון וכאשר המדינה תגיד לי אתה מקובל. ולא שיעמוד ראש ממשלה ויגיד אני טוב ליהודים. עם כל הכבוד, ברגע שאתה נבחרת, אתה ראש ממשלה של כולם, והקריאות האלה הן חשובות לי. אבל מה שאני רוצה להגיד הוא דבר מאוד חשוב. חוסנה של מדינת ישראל, ואתה מדבר על ביטחון לאומי, חוסנה של מדינת ישראל, ואני אומר לך, לא מגיע היום מהאיום שבחוץ. היום אנחנו כולנו רואים מה קורה במזרח התיכון. חוסנה של חברה נמדד במידת חברה. הדברים הטובים שקורים בתוכה, נמדד ברמת השוויון שמתרחש בתוכה, ונמדד בזה שהרוב עומד על רגליו ואומר, אנחנו כולנו אזרחים,
ואנחנו לא נקבל אבהיה, אפליה סיסטמטית ומובלת על ידי מיינסטרים, על ידי שרים, על ידי ראשי ממשלה. אני אזרח מדינת ישראל, אין לי אזרחות אחרת. כשאני יוצא לחול, אני נושא את הדרכון הישראלי. אני משלם מיסים כמו כולם. אז לשאלתך, יש בי המון מן הישראליות, והישראליות הזאת, אני ניסחתי אותה למפכ"ל המשטרה הקודם, שנתנתי הרצאה על התאמה תרבותית לשיטור. אמרת שעוצר אותי שוטר, זה כבר ב-DNA, הוא הולך, סליחה על הביטוי, לדפוק אותי. החובה לשחרר אותי מההרגשה הזאת היא עליך, ואיך? במעשים, במעשים. Okay. אני רוצה להמשיך להיות אזרח מדינת ישראל, אבל אזרח שווה זכויות מקובל, בדיוק כמו כל אזרח אחר. תודה רבה על התשובה שלך ועל ההתייחסות שלך. אני רוצה למשוך ממנה ולעדכן גם אתכם וגם את הציבור שיושב כאן, מה שאמרת קודם לגבי ההגדרה של ערבים ישראלים את עצמם כישראלים. וכפי שאמרת, וזה היה מאוד מעניין לשמוע, שההגדרות האלו, המגמה הזאת, התחילה כבר בזמנו של יצחק רבין. אבל אולי יעניין אותך ואת הציבור שלנו כאן לשמוע שגם עכשיו, באותו סקר שדיברנו עליו, אנחנו שאלנו את הנשאלים הערבים אצלנו בארץ, איך הם מגדירים את עצמם. נתנו להם שורה ארוכה של אפשרויות, של כל מיני מיקסים כאלה של הגדרות, כפי שאתה עצמך אפילו אמרת שאתה גם וגם וגם. אני רוצה לספר לכם שנכון לעכשיו, כלומר בנובמבר 16, ודומה מאוד למה שמצאנו שנה לפני כן באותו סוג של סקר, 70% מהערבים הישראלים הגדירו את עצמם גם כישראלים, אוקיי? בניסוחים ובגרסאות שונות. הכי הרבה מהם מגדירים עצמם כערבי ישראלי, בערך 26%, לאחר מכן ערבי פלסטיני ישראלי, 15%, פלסטיני ישראלי או ישראלי פלסטיני, 7% וכולי, ולעומת זאת רק 30%, לא הגדירו עצמם כישראלים בשום צורה, או ערבי פלסטיני, או ערבי, או לפי הדת שלהם וכך הלאה. או פלסטיני בלבד, אגב, מאוד עניין אותי לדעת, רק 2.5% מהערבים. מגדירים עצמם רק על תחת הכותרת של פלסטיני. לכן, הדברים האלה כנראה הם חזקים וגם נמשכים ויציבים. כלומר, גם בתקופה שנחשבת לתקופה פחות טובה מהתקופה שמתייחסים אליה, בציבור הערבי כתקופתו של יצחק רבין, שנחשבת לאיזושהי תקופה טובה במיוחד ביחסים ובהשקעות הממשלתיות, גם היום, למרות הבעיות הלא פשוטות והאתגרים הלא פשוטים, עדיין הציבור הערבי, לפחות לפי זה, ממשיך להתייחס לעצמו בצורה מובהקת גם כישראלי. את יכולה בבקשה להגיב על כך, אבתיסאם? אני האמת היא לא כל כך מצליחה להתחבר לאובססיה של, של ישראל סביב שאלת, אני בעד שאלת זהויות, לשאול את זה לעומק, אבל להישאר בשיח של האם את מגדירה את עצמך כישראלית, כפלסטינית, כערבייה, כחצי חצי, מוסלמית או ערבייה או דרוזית או בדואית או זה, אני חושבת שזה פשוט סוגיה שהיא מפלגת. היא לא באה, אני חושבת שכל מי שיושב פה ואולי בפעם הראשונה יושב מול ערבי, ערבייה ועוד ערבייה והם מקשיבים לנו, הם ילכו הביתה ויתחילו לחשוב, רגע, היא מוסלמית אמרה, אבל היא נישואה ליהודי, אז מה הזהות שלה והוא מה הזהות שלו, אז הוא מוסלמי, אז הוא לא ערבי. אני שומעת את זה גם מהסטודנטיות שלי ומהסטודנטים שלי, והשאלה הזאת של לנסות לשסע את האדם בהיותו אדם. תקשיב, יש פה מדינה. חרות על הדגל שלה מעבר לתקווה ושזה מדינת היהודים, שיהיה לבריאות. יש פה בני אדם, יש פה אזרחים ויש פה חירות של אדם. האדם יכול להיות מה שהוא רוצה, ואם אני אגדר את עצמי פלסטינית אז מה, תשללו ממני את האזרחות שלי? מה זה קשור? מה זה השיח הזה? למה אני צריכה לרדד את כל הבעיות הכלכליות והחברתיות והמדיניות שיש פה? יש פה בעיית הנהגה בראש ובראשונה. מאז ומתמיד הייתה פה בעיית הנהגה במדינת ישראל שלא מצליחה להחליט מה לעשות עם המיעוטים. למה חביבי, עם האתיופים אנחנו חמודים לאללה? ממש לא. עם האתיופים אנחנו מאוד שוויונים? לא. עם המהגרים אנחנו שוויונים? לא. עם הסודנים אנחנו
אנחנו בני אדם? ממש לא. עם הערביות אנחנו סבבה? ממש לא. סליחה על המיעוט, אבל זה מה שזה. לא, אנחנו עם כל מיעוט שנמצא במדינת ישראל, אנחנו לא יודעות מה לעשות איתו. ההנהגה לא יודעת מה לעשות עם זה. היא שותלת כל מיעוט, בני מיעוטים, כאויב שמאיים על הרוב. תשאלו אותי, מי הרוב במדינת ישראל? אני כבר לא יודעת, יש פה שיח זהויות גם בין מזרחים לבין אשכנזים, וזה תוסס, זה רלוונטי, צריך לדון בנושא הזה, ותפסיקו לשאול אותי אם אני פלסטינית או ישראלית, זה לא רלוונטי השיח הזה. אני רוצה לדון בשאלות מהותיות הרבה יותר על המקום שלי כאזרחית, שווה בשווה כמו כל אחד אחר. אל תשאלו אותי אם אני ישראלית או פלסטינית, כי אני חושבת במקום הזה, זה המקום שאתה רוצה שאני אשאר באותה פינה ולהתגונן, כי אם אני אגיד שאני ישראלית, מה זה יהפוך אותי לנאמנה יותר למדינת ישראל? זה בדיוק הדיון. למה אתה חותר כששואל אותי מה ההגדרה שלי? אוקיי, אני מקבל את השאלה הזאת ונשאיר אותה כרגע פתוחה ברשותך. אבל אני רוצה להשתמש במה שאת אמרת בשתי נקודות שנראות בעיניי חשובות, ונשמע את עמל ונעבור הלאה בסדר. את דיברת על שני דברים שנראים בעיניי מאוד חשובים. אחד זה נושא של שיח הזכויות, הזכויות של האנשים כאנשים. והדבר השני, דיברת על ההנהגה. אני מניח שדיברת על ההנהגה הלאומית, כלומר הממשלה, כן? יש גם כן שאלה לגבי, אוקיי, אז יש גם יש כאן שתי שאלות, שלוש שאלות שאני רוצה לחבר ביניכם ביחד. אחד, הנושא של הזכויות, קו נטוי שילוב, קו נטוי שיתוף, נקרא לזה המגמה הזאת. והדבר השני, תפקידם של ההנהגות, החל מההנהגה הלאומית, כלומר הממשלה, וגם ההנהגה הערבית, אוקיי? אז עמל, בבקשה, אם את יכולה להתייחס לדברים האלה. טוב, אני... עשר דקות האחרונות, אז כן, קצת כן. להתמקד. טוב, אני פה מסכימה עם חלק מה שנאמר פה, אבל אני גם יש לי את ה... מה שכן אני רוצה להגיד. אני נמצאת, אני אישית מרגישה, ואני אדבר על עצמי, שאני נמצאת בבלבול גדול. כאילו, אני באמת, כשנולדתי כאן, ואני לא הכרתי מקום אחר, ואני אגיד את זה בגלוי. אני נולדתי במדינת, שאני פתחתי את העיניים ואני רואה את עצמי עם דוברי עברית, ומדינת ישראל, ועם הדגל, ועם הזה, עם התעודת זהות, עם הזה, אוקיי? למרות הסיפור הזה, עכשיו, מה שכן, כשאני אומרת, גם כשאני נמצאת במדינות ערביות, ערב, למשל כמו מצרים וירדן וכולי, דבר ראשון, כשהם יודעים שאני, גם אם אני ערבייה ואני מוסלמית, קודם כל אני האויבת. וקודם כל הם דוחים אותי בגלל שאני ישראלית, ברגע שהם יודעים שאני ישראלית, כן? אז יש לנו גם הפליה מהמדינות של ערב, שלא נתחמק מזה, כן? אני אישית חוויתי את זה, לא רוצה להגיד לך שזה מאוד נחמד. גם ברמלה היה קטע כזה, מישהו מהמשפחה שלו, שפיתרו אותו מתפקיד מאוד בכיר מאיזה עבודה, בגלל שהוא נושא תעודת זהות ישראלית. אז בואי שלא גם לא נראה גם מהצד השני. אז למה? אני נמצאת במקום שאני לא יודעת לפעמים מה הזהות שלי. ברגע שאני גם אומרת, אני ישראלית, פלסטינאית, אני קודם כל החלטתי ואמרתי, אני אגדיר את עצמי, שמי עמל, אני ערבייה, אני מוסלמית, והיום אני צריכה להגיד גם סונית, כי יש לנו גם בעיה עם השיעה ודאעש וכל יום משהו חדש, אז יש לי גם בעיה עם זאת, בזה שאני אקטיביסטית, יש לי גם בעיה עם זה, אז לחשוב גם על זה, אם אני ישראלית, פלסטינאית, זה כל כך מה, אני נמצאת פה, אני אין לי בעיה לחיות פה ביחד, ומה שכן אני רוצה להגיד שאנחנו, מה שכן פוגע בי, ולאחרונה אני שומעת את זה, אנחנו רוצים פה מדינה יהודית ליהודים. מה קורה איתי? מה איתי? זאת השאלה שעכשיו אני שואלת. אתם עכשיו אומרים, ואנשים אני אומרת, מה איתי? ברגע שאת אומרת מדינה יהודית ליהודים, למה אפשר להגיד מדינה לכל אזרחיה? מדינה דמוקרטית לכל אזרח, מה הבעיה עם זה? זו הבעיה, כשגם אומרים לי אתם, ברגע שאתם, אתם הערבים, אני אומרת סליחה, מי זה אתם? זה אנחנו. ברגע שאומרים לי את זה, אני פתאום מרגישה באופן, הפילוג הזה שאני לא שייכת לכאן. בא לי באמת שהמצב ישתנה לטוב יותר, ואין לי שום בעיה, אני מקבלת. ואני אומרת, המציאות, אנחנו נמצאים עכשיו במקום הזה. כבר נמצאים ביחד. בואו נפסיק להגיד, לא נזרוק אתכם לים ולא תזרקו אותנו, בואו נחיה ביחד ונמצא דרכים באמת שנקבל אחד את השני ושיש שוויון ושנהיה מדינה, שתהיה מדינה לכל אזרחיה ושנחיה בשלום ובטוב, בקיום משותף, מה הבעיה עם זה? ועכשיו, אז סמי, אולי אתה תצליח לענות על השאלה שלי, איך אנחנו מקדמים את זה הלכה למעשה ומה תפקידן של ההנהגות בעניין הזה? אני אתייחס איך אפשר לקדם את זה ואולי זה לא נראה לעין הציבורית אבל במציאות ובשטח באמת מתקיימים המון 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 דברים שכן.
אבל אני רוצה להתייחס קודם לשאלה שלך, כי היא חשובה. בבקשה. המון המון אני נשפט וסובל ומופלה, בגלל כאילו כל מיני אמירות, ההנהגה שלכם אמרה וההנהגה שלכם אמרה וכך וכך. היום זה לא סוד שבחברה הערבית מתנהל שיח מאוד מאוד נוקב ועמוק לגבי חברי הרשימה המשותפת וחברי הכנסת הערבים. אפליק ואומר שאולי המון יש היום שקוראים להם אפילו להתפטר, כי עצם נוכחותם בתוך הכנסת, הרבה אומרים היא באה לייפות ולהלבין את פני הדמוקרטיה הישראלית. אולי בזה שאנחנו כולנו נתפטר, אולי ניצור לחץ על מדינת ישראל שאכן סוף סוף תתחיל לחשוב עלינו כאזרחים. אני הציפייה שלי היא מהמדינה כמדינה, מההנהגה הלאומית, שזה הממסד, שזה הממשלה, ראש הממשלה, שר החינוך, שר הבריאות. אתם גם ראש הממשלה שלי, אתה שר החינוך שלי. ולא יעלה על הדעת שב-2017, או לפי הדוח האחרון שמוציא אותו עצם משרד החינוך, שילד יהודי מקבל תקציב פי 9 יותר מילד ערבי. ואני שואל את עצמי למה. היום בבוקר פתחתי סמינר יהודי ערבי, ואחת המורות היהודיות אומרת לי, נכון, אני קראתי גם את זה, אבל זה בגלל ההצהרות ובגלל האמירות של ההנהגה שלכם. אמרת, נשים את זה. היא אומרת לי, יש לכם קיצוניים. ואמרת, אולי גם הקהילות והקיצוניות שקיימות בחברה הישראלית מופלות? האם אלה שקוראים מוות לערבים גם מופלים? האם אלה שאומרים, אנחנו לא רוצים ערבים, מופלים בתקציבים? לא. אני משלם מיסים כמו כל אחד אחר, ואני מצפה מהממשלה שלי שתנהג בי בשוויוניות. ושאני יוצא כל יום מהכפר שלי ועובר למקום אחר, אני אומר, ריבונו של עולם, מה פשעתי? ממשלה מאיר היא צריכה להיות, לספק פתרונות לאזרחיה, ולא להגביר את המצוקות ואת הבעיות שלהם. עכשיו, תפקידה של הנהגת מיעוט הוא מאוד מאוד חשוב. ואני חולק על חלק מהם. פוליטית, באג'נדה, בראייה, במאבק, בדרך להביא את הזכויות, חולק ולגיטים, אנחנו בדמוקרטיה. אבל מדינה היא לא יכולה גם כל הזמן לקרוא נגד ההנהגה הזאת, כל הזמן להציג אותם כגייס חמישי, כל הזמן להגיד אתם ואנחנו. אתם ואנחנו, עם כל הכבוד, כולה זאת מדינה אחת. כולם חברי כנסת, כולם הם חלק מהעשרים. ואני אומר לך, יש מפלגות ויש אנשים ויש פוליטיקאים שאני שומע אותם, אני חוטף חררה. כאילו, מה זה? אלה השרים, אלה נציגי הציבור שלנו. לעניין מה ניתן לעשות? אני אומר, בקצרה, ויש המון מה ניתן לעשות. ניקח תקציב שהמדינה מקצה לנושא חינוך לחברה משותפת. התקציב של המחלקה שלי, מיר, בגבעת חביבה, הוא יותר גדול מהתקציב שמשקיעה אותו המדינה. אני אומר, כל עוד המדינה לא באה ומחליטה שזה עניין לאומי מהמדרגה הראשונה, שחינוך לחברה משותפת צריך להיות חלק בלתי נפרד ממערכת החינוך, לא ישתנו דברים. אני אומר, אני גם חבר בוועדת ההיגוי של היוזמה שמוביל כבוד נשיא המדינה ראובן ריבלין, שזה התקווה הישראלית, שהשיח הוא לא צריך להיות רק בין יהודים וערבים בתחום החינוך, אלא גם בממלכתי דתי וחרדי וחילוני ודתי וחילוני וערבי. אבל אני אומר, הגיע הזמן שנתחיל לחנך לסובלנות, לשוויון, לאזרחות חדשה ולשכנות חדשה החל מגיל הגן, וככה אולי התלמידים שלנו שהם יסיימו את המערכת הזאת, הם לא יהיו שטופים, שהמערכת לא רק מטפטפת להם את דברים, תחשבו כך וכך, אלא יחונכו ויגדלו על ערכי השותפות והאזרחות החדשה, okay. אזרחות תודה. שכולם בה שווים. תודה, סמיר. יש לנו עוד 3 דקות, אני רוצה לשאול את שתיכן, בבקשה. איפה אנחנו עומדים מבחינת הכיוון קדימה? האם אנחנו הולכים לקראת הידרדרות והחרפה ביחסים, או שמה אנחנו הולכים בראייה ארוכת הטווח, אולי בכל אופן, וגם בהשוואה למה שהיינו בעבר, אולי לאט, אולי עם הרבה קשיים, למצב של יותר שוויון, יותר זכויות לאזרחים הערבים,
יותר סגירת פערים ואולי גם כן עבודה משותפת. אבתיסאם, אולי תתחילי. אבל ממש בקצרה. כן, תודה. אני חושבת ש... אני אעלה על שתי הסוגיות שהעלית, שמאוד חשובות. אני אגיד משהו שהוא רק ממש אישי שלי. אני חושבת שאנחנו חייבות להגיע לפתרון מדיני במיידי. אני חושבת שהמצב כרגע הוא דוחק אותנו לפתרון אחד, לסיים את הכיבוש לעזאזל, לסיים עם הדבר הזה. אני חושבת שמשהו, אנחנו מתחילים לאבד שליטה. אני אומרת אנחנו, אנחנו לא, אנחנו כולנו, אולי לפחות האנשים שבאו לי פה להקשיב, לאנשים ש... להשמיע את דבריי ויקשיבו ושאני אקשיב גם לכן. אני חושבת שחייבים להגיע לפתרון מדיני באופן מיידי, אפילו אתמול להתחיל לשבת, מאשר לחכות למחר. המצב פה קטסטרופה חברתית, כלכלית, בריאותית, אנושית. אנחנו חוצים פה גבולות לא בגלל שאנחנו אנשים רעים. אני לא חושבת שבאמת יש כאן רוע אנושי שמתחולל במקום הזה או גדל. יש פה סיטואציה שכבר אי אפשר לחיות איתה, אי אפשר להמשיך לכבוש עם, ואי אפשר ללכת לשלוח את החיילים של מדינת ישראל להגן על אנשים ועל אזרחים, ולהיקלע לסיטואציה כמו אלאור עזריה, ואחר כך משפט פלילי, וכל המדינה קמה על הרגליים שלה, וחצי מדינה חלוקה, שהוא גיבור ישראל, ופתאום נהיינו במצב שהעם, האנשים פה, האזרחים, מתחילים לשפוט מה קורה פה, והמוסר מתחיל להתבלבל, והכל בגלל שאלה אחת, שההנהגה שלנו מגמגמת, ספקנית, לא מצליחה לקבל החלטות. יש פה החלטות גורליות לסיים את הכיבוש. כל החלטה שתתקבל כאן על ידי שני צדדים ולא חד צדדי, היא יכולה להביא אותנו לעתיד טוב יותר לילדות שלנו, לבנים שלנו. אנחנו לא רוצים דמים, אני לא רוצה מלחמות, ואני לא רוצה שאני אסע למצרים ויסנאו אותי כי אני ישראלית. במצרים ישנאו את מי שהם רוצות לסנוע. Okay. אבל בסופו של ברור דבר... ברור לגמרי. אני... ונשים לא לוותר על המעמד שלנו בלהגיע לפסגות על מנת לקבל החלטות גם מדיניות וכלכליות ובריאותיות ובחינוך. נשים הם צלע חזק בדיון בתוך חברה הישראלית הדמוקרטית. אמל, בבקשה. כן, אני אומרת, קודם כל, אנחנו, כאישה, אני אומרת שאנחנו צריכים ליישם גם את ההחלטה, המדינה צריכה ליישם את ההחלטה של 1325, גם שיהיו נשים מעורבות בהחלטות, גם על העתיד, גם של הילדים שלהם. אני חושבת גם דבר מאוד חשוב, אני מאמינה בזה, ולכן אני גם, היום אני עושה למען זה רק פתרון, הדבר, הסכם מדיני, אנחנו נחיה בשלום, בשקט, ואנחנו רוצים חיים שפויים, רוצים עתיד טוב יותר. אני אישית לא רוצה לחזור לעבר ולא מעניין אותי. הפנים שלי הם יותר לעתיד שלנו, של הילדים שלנו, לכל אזרחי המדינה. אוקיי. תודה רבה לכם. אנחנו לא יכולים להמשיך את זה כי זמננו תם. אני רוצה להודות לשלושתכם על הדברים המאוד חשובים והמאוד אישיים, אבל עם הראייה הרחבה שאתם הבאתם איתכם. אני רוצה רק להגיד שה... הכוונה שלי הייתה, והתממשה יוצא מן הכלל באמצעותכם, להציג לקהל יהודי, אני מניח שכאן הרוב הגדול בחושר כאן הם יהודים, פרצופים שונים, אנשים שונים, ולהתייחס לערבים כאל אנשים, אוקיי? אז ראינו עם על אישה, ראינו את סמר איש, ראינו את ביסם אישה, כל אחד עם התפיסות שלה או שלו, כולנו אנשים. כולנו בני אדם. תודה רבה.